כבר הייתי מקום ראשון בקדם אירוויזיון. עם יזהר כהן, הרגשתי את ההרגשה של קדם אירוויזיון מקום ראשון. הייתי על במת אירוויזיון. ולזה רוצים לגשת, יחד מבקשים לחלום. תן לי תמונה אחת, אתה תיקח איתך את המין. אני חושב שמה שהכי עשה לי בום, זה כשמגיעים לשם ויש את המסיבת עיתונאים של המשלחות. אז בתור עוד מישהו שאתה יודע, אתה גם לא אז אמר, אתה עוד רקדן, זה פתאום וואו כאילו כזה, ואתה מגיע לשם. והאירוויזיון זה, אתה לא תלך הרי רק בגלל שאני מנסה לשכנע אותך, אולי כן, אבל באמת, אתה מגיע, ואלפים, אלפים, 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 וכאילו כולם מסוים, כולם רוצים להיכנס, ומעריצים מכל אירופה, וכל מיני משוגעים לדבר שמגיעים, ופתאום הבאג' הזה, כאילו, שאתה יודע, של המשתתף, כאילו, אז נותן לך הרגשה, אתה רק מראה את זה ונכנס, אתה אומר, אתה עומד על במה, ואפילו שאתה רק מלווה, כל מיני לך תזכור שרואים אותך 600 מיליון איש. אתה מרגיש את הגאווה הלאומית? כן, כן. זה פשוט קורה לך. יוצא לך תורן פה מהמוח, מתנוסס עליו הדגל פתאום, הפדיחות גם שאתה עושה, אתה אומר, וואי, עשיתי פדיחות למדינת ישראל. והיו פדיחות אותנו בעולה עולה. כל בעיית המיקרופונים שם שקפצה לזמרת, תוך כדי שקפץ לה מיקרופון ולא הצלח, והיא זעיפה בגלל זה. הרגשנו כאילו שעשינו בושות למדינה, לא לעצמנו, כי אתה יודע, אתה אחרי יומיים חוזר, אתה חוזר לפינה שלך. לא ידעתי שאני אהיה אדם אז, כאילו, אבל אתה אומר, איזה פדיחה, איזה בושה, המדינה הזו, זה פתאום, אתה... הכל נהיה לאומי. כן, וזה כיף אגב. האירוויזיון נגמר, צריכים לנסוע בחזרה לארץ. הייתה שביתת מטוסים. אז העלו אותנו על אוטובוסים. היינו כולנו, כל חבורת האירוויזיון באוטובוס. מגטנבורג לקופנהגן. וזה איזה 9 שעות. והתחלנו לשיר, לעשות סוג של קריוקי. שרנו, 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 שרנו. ושלמה צח אז היה בדיוק בדרך החדשה שלו בפריז, היה לו חלום גדול. שלמה צח, המרגן שלי בזמנו ובעלי הראשון. אילנה אביטל מקשיבה? מקשיבה, מקשיבה, אני מסתבר שאמרה לשלומו. תקשיב, יש לו קול מאוד מיוחד. תראה, הוא חתיך. אני חושב שהוא יכול לשחק אותה ביג טיים. תראה, כמה? שבועיים. אני מקבל טלפון משלומו צח, אדם, אדם או שעדיין היית? סליחה, חיים, אתה רוצה להיות זמר בחוץ לארץ, אני מוסיף, אתה רוצה לבוא איתי? אני בין הצגת ילדים לברמון ותקלוט בפינגווין. תקלטת בפינגווין? כן, הייתי הדיג'י של הפינגווין, כן. אני אומר לו, כן, בטח, בטח. סבבה, אילנה תכין לנו קוסקוס לשישי, תבוא אלינו. היית שם, אכלת את הקוסקוס הזה? לא. גם אני לא. למה? אין לי מושג למה. לא, פשוט לא הלכתי. פחד, תקרא לזה. בכל מקרה, הוא הזמין אותי, שב למשרד, ואז הוא הרגיש שאני מבוהל. גייס מיד את יזהר אשדות, הוא אמר לי, יש לי כבר את השיר. עכשיו, אתה מבין? אני לא שרתי בחיים שלי, מה אתה רוצה ממני? כאילו, אוקיי, אתה מסכים לבוא לחוץ לארץ להיות זמר? כן, בוא תקליט. זה לא כאילו תהליך, ועם בוא... ועם שמות, ועם... כלום, באותו רגע היה כבר שיר. שמע, זה השיר. איזה שיר זה היה? ג'יפסי ליידי זה נקרא. אחרי 3 שבועות אני מקבל טלפון. טוב, השם שלך, צריכים לדבר על השם שלך. חיים כהן, חיים כהן זה שוק שם של מוכר בשוק הכרמל. איך אני יכול לקרוא לך חיים כהן? בוא נשנה לך את השם, זה הופך להיות דיון. קריס, אוקיי, קריס, לייף זה חיים, הגענו לקריס לייף. ואז שבועיים אחרי זה אומר לי, טוב, תארוז, ככה, כמו שאני אומר לך. תארוז ותביא דליים לכסף. ופתאום טראח פריז. חוץ לארץ, סינגלים, הופעות, תוכניות טלוויזיה. ואז אחרי שנה וחצי יוצאנו את הסינגל השני, שנקרא No More Light. באנו לארץ לחופש, טלפון. תשמע, אולי נקליט משהו, בוא נעשה משהו, משעמם פה. מה נעשה, אמרתי לו? אמרתי, בוא ניקח את No More Light, ניקח את הפלייבק, נכתוב מילים בעברית משהו, סתם, שלא ישעמם לי. אז מי כתב? צלצל ליואב גינאי, אמר לו, בוא תשמע שיר. יואב כתב לתוך לילה.
למחרת קיבלנו טקסט שנקרא אין מוצא. שמנו פלייבק, ערוץ שירה, שני ערוצי קולות. זהו, ואחרי כמה? חודש. זה היה מקום ראשון במצעד, וארבעה חודשים אחרי זה הייתי זמר השנה. משוטט ברחוב במתח, תר בכל חלום. הצטלמתי ללהיט בראש בבוקר. אני פותח את הדלת, מקבל בפרצוף צעקה מטורפת, אני לא מגזים, היו שם איזה 300 בנות, וסגרתי את הדלת. פתאום כל בנות הטיפש עשרה עומדות פה ברחובות בתל אביב וצורחות ומאבדות את ההכרה. הוא היה ממש מוקף במעריצות משתוללות. שהוא מטפסות למרפסת, הוא היה מחליף לראות סחורות בקצב רצחני. סוף סוף התגלה החיפושית העובדת שלנו, אני לא יודע מה. כל הבנות בשכבה שלי היו גרופיות היסטריות של האדם, אני אף פעם באמת לא הבנתי מה הם מצאו בו, חוץ מבנדנות שקשורות, זה עצר לו את לחץ דם, אני לא יודע למה זה, הוא היה לו הזעת יתר, זה לא היה כזה מגניב, גם הספורט שלו שתמיד הייתה נראה כמו איזה חתול בקריז, נכון? תמיד זה היה עם מלא ספרי, זה לא היה כזה חתיך, אז מה זה משנה? חלק נכבד מהתקופה הזאת ומההפיכה שלך לכוכב רוק, או מה שאיך שלא נקרא לזה, למוזיקאים מצליח, זה הלוק, זה המראה, כי אתה... אתה יודע, היית חתיך, לא שאתה, לא היום, אבל אתה יודע, באת וזמר צעיר וחתיך וחדש, וזה היה חלק, זה היה חלק... לא, לא, תמשיך, תמשיך. טוב, תפסיק, זה טוב. זה היה חלק, זה היה חלק חשוב מהעניין הזה. ידעתי שאני נראה טוב, היו לי מראות בבית, הייתי, כן, אני יודע מה, יפה, הייתי ילד יפה, הייתי כוסון, מה שנקרא. ועם התודעה הזאת חייתי. זה כוח. כן, אבל אתה יודע, זה כמו שאתה כוסון. אתה כוסון, למשל. תפסיק, זה טוב. אתה יכול להגיד עוד פעם למצלה שם, כי לא ראו אותך. הוא כוסון. מי לא אוהב להיות יפה? אני חושב שהרעיון היה של שלמה להפוך את חיים לאדם. לא, בוא נגיד, אני חייב לתת את הקרדיט, הברקה לי, להשתמש בשם אדם של שירה זו, ושזרק את זה לחלל. הוא לא שם שהשתמשת בו קודם, זה לא כינוי מהבית ספר, או... זה הומצא ספציפית לכבוד ה... כמות שלי, מי מדור החיים, משה, אברהם, יהושע? איזה אדם, מה אדם? לא, אני שואל כי השם, הכינוי שלי זה מוקי, והשם האמיתי שלו בכלל דני, דניאל, ואין שום קשר, ורוב האנשים, חוץ מהמשפחה הקרובה, קוראים לי בכינוי, קוראים לי מוקי. ויש איזה שלב שבו אתה מתחיל לרשות את עצמך... למה מוקי? זה כינוי בית ספר, סיפור ארוך. מי שלא מכיר אותך, מי שלא במשפחה או חברים קרובים קורא לך אדם או חיים? גם וגם. אני קוראת לו רק חיים. אתה לא יכול לקרוא לו אדם. לא יכולה. כאילו, אני הכרתי אותו חיים. זה כמו שההורים שלי עד היום קוראים לי בריז'יט ולא אילנה. תגיד, שהיית נגיד מתקשר לבקש שירות מאיזה, נגיד חברת חשמל, אתה אומר אדם או חיים כהן? אני בחיים לא עושה את זה. ולא עשית. חיים. אתה אומר חיים. עכשיו, כולם אומרים לי, תגיד את השם שלך, לא תקבל בחינם, אבל תקבל יחד, תקבל יחד. עכשיו, כשזה כבר מגיע למצב של את פה, וזה קרה אולי פעמיים ב-20 שנה, אני אומר, תקשיבי, זה אדם, מתוך הפעמיים שאמרתי, אחת אמרה לי, אז מה אם אתה אדם? אז... Ladies and gentlemen, the time for peace has come. רבין זה בעצם דור הנרות. הדור הזה שידע אופוריה ואיזושהי אשליה של שלום רגעי, מבכה בעצם את מות המנהיג. ממשלת ישראל מודיעה בתדהמה. צריך לזכור את הילדים שיוצאים לכיכרות, לרחובות, מדליקים נרות באופן ספונטני. והאמן שלי, אור, מי שזוכר את העמדה של השלום,